הפעם הם בחרו פריט עיצובי לקים קרדשיאן. תרצו או לא, אימפריה נשית, מובילת טרנדים ולא מעט שערוריות. אז מעניין מה הם בחרו לאישיות כמוה, עם משהו נועז או דווקא משהו רגוע. בואו נראה מי יצא לשטח ומה הם בחרו. אז היום אני בוחרת תאורה לקים קרדשיאן. עוצמתית, מוגזמת, מוקצנת מאוד. יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שפחות, וזה בדיוק כמו גופי תאורה. האם אני רוצה גוף תאורה, נינוח, שקט, רגוע, קוזי כזה, שתעטוף אותי, או שבא לי קצת יותר מסיבתי? בבקשה, אני חושבת שמצאתי. יש כאן גוף תאורה שיש לו טבעות, שבטבעות עצמן יוצא האור למעשה. אבל החוטים עצמן, בואו נראה, זה עם חוטים, שהחוטים האלה מבד, שלדעתי הם יכולים להגיע בעוד צבעים. הצבעים האלה יכולים לתת את הטון בחלל. התקרה הרי בדרך כלל ריקה. התקרה צריכה באמת לתת פה איזשהו עיצוב. התאורה צריכה לתפוס את החלל. ואם הייתי יכולה להגיע לזה ופשוט ככה לתת לכם להרגיש את מה שאני רואה, אז אפשר לראות שהחוטים מבד האלה, שקוף, לא שקוף, רואים, לא רואים, זה ממש אלסטית, גמישות, וזה מחזיק לי את החלל, במיוחד לדעתי את הסלון, פגז. אני חושבת שזאת התאורה שלה. האמת, אני חושבת שגם קים מאוד הייתה אוהבת את זה. אני אחייג ואשאל אותה אם היא גם בעניין.